כתובות, דף י' א', מתחילים בעזרת השם, במשנה למעלה. בארצות הברית התפרסם סיפור מרעיש. באחד ממוסדות החינוך למדו שני אחים. היו מצטיינים במיוחד. המלמד של אחד מהם ידע סוד שאף אחד לא ידע, שאימא של הילדים האלה היא גיורת. בדרך כלל, כדי שילד יעבור את המסלול של מוסדות החינוך וייצא לתפארת, צריך הרבה רחמי שמיים, הרבה תפילות, כל כך הרבה סיבות יכולות להפריע. אבל כשילד הוא לא חלק מהקהילה, אפילו אם הוא מקהילה אחרת, כבר לא תמיד הוא מוצא את המקום שלו בין התלמידים. בפרט כאן, שהילדים האלה בנים של גיורת, טבע הדברים, הם אמורים קצת לעבור קשיים מסוימים. וכאן, ילדים לתפארת הרבה מעבר לילדים אחרים בני גילם. ממש מתנהגים למופת. המלמד הבין שיש כאן איזה סוד. אני חייב לשאול את האימא של הילדים האלה, מה הסוד שלה? איך היא זוכה לילדים כאלה מיוחדים? באמת, היה אחת ההזדמנויות. שאל אותה, מה הסוד שלך? איך את יכולה לגדל ילדים כאלה טובים? אפילו ילדים מבתים טובים לא לומדים כל כך טוב, מתפללים כל כך טוב, נהגים כל כך בדרך ארץ. ילדים מיוחדים מאוד. איך את מגדלת אותם? מה הסוד שלך? והיא אמרה, כן, יש לי סוד. אבל יש לי סוד אחר, לא מה שאתה מתכוון. והסוד שלי זה מה שהגמרא אומרת כאן. היא לא אמרה את המילים האלה כמובן, כן, אבל הסוד שלה זה הגמרא שלנו כאן במסכת כתובות. משנה אומרת, תכף נראה את דברי הגמרא ולפי זה נמשיך את המעשה, מה הסוד של אותה גיורת, איך היא זכתה לילדים כאלה טובים. זה יכול להיות בשבילנו גם כן מוסר השכל עצום. משנה אומרת, הגיורת, דרך כלל, חוששים אולי לפני שהיא התגיירה, היא כבר לא בתולה מאז. וכן השבויה שהייתה בשבי אצל אומות העולם, חוששים אולי היא כבר לא בתולה. והשפחה הכנענית גם כן. אז בדרך כלל הם בחזקת שהם לא בתולות. אבל במקרה שהם נפדו השבויה ונתגיירו, הגיורת, ושנשתחררו השפחה הכנענית, אם הם היו אז פחותות מבנות 3 שנים ויום 1, שאז כותב רש"י על המשנה הבאה, שאין ביאתה ביאה שהרי בתוליה חוזרים, אז הם בחזקת בתולות. והרי למדנו במשנה בדף י' עמוד ב' שאדם שמתחתן עם בתולה, הוא נותן לה כתובה 200 זוז, אלה גם כן כתובתן 200. מכיוון שהם בחזקת בתולות, יש להן טענת בתולים. אם שהוא התחתן איתה, הוא גילה שהיא לא בתולה, היא איבדה את כתובתה, יש כאן מקח טעות. היא הרי הייתה בחזקת בתולה כשהיא התחתן איתה. במשנה למדנו שייתכן גיורת שהתגיירה פחות מ3 שנים ויום 1. איך אפשר לגייר קטנים? כמובן, אישה שהתגיירה ונולדו לה בנים, הבנים שלה הם כבר יהודים. הם לא נקראים גרים, הם נקראים בני גרים. אבל כאן אתה רואה שהיא בעצמה גיורת שהתגיירה פחות מ3 שנים ויום 1. אז אם יש לילד הזה, לתינוק הזה, אבא, נראה בהמשך
שגר שנתגיירו בניו ובנותיו אמו, ניחה להם, נוח להם, לבנים שלו, במה שהוא עושה. ולכן הם נחשבים גרים. כאן אמר אבונה, גר קטן, כותב רשי, אם אין לו אב, ואימו הביאתו להתגייר. מלים אותו כמובן, כמו כל גר, ומטבילים אותו לשם גירות, על דעת בדין. כשהוא טובל, יהיו שם שלושה, כמו כל טבילת גר, והם נעשים לו אב, והוא גר על ידיהן, ומאז, אם הוא נוגע ביין, היין לא נחשב יין נסך, אלא היין כשר. שואלת הגמרא, מהי כמשמלן רב הונה? דזכותו לו, שזה זכות לגר להתגייר, ולכן זכין לאדם דבר שלא בפניו, אדם רואה שיש כאן אחד שמחלק כסף, אבל הוא מחלק לכל אחד, נאמר, 200. אומר, אני לוקח בשביל עצמי, ואני זוכה בשביל חבר. אבל מה, אתה יכול לזכות שלא בפניו? בטח. לזכות אני יכול לזכות שלא בפניו. אם מישהו כאן גובה חובות, אני לא יכול לעשות חוב לשני שלא בפניו. אבל לזכות אני יכול לזכות בשביל השני אפילו שלא בפניו, אפילו שלא בדעתו, אפילו אם הוא לא יודע מזה. אז מכיוון שזה זכות לו, זכין לאדם שלא בפניו, אם זה החידוש, תנינה, כבר כתוב משנה במסכת עירובין, זכין לאדם שלא בפניו, ואין חבין לאדם שלא בפניו. אז מה מחדש רב הונה? מתרץ את הגמרא, רב הונה מחדש שזה זכות לגר להתגייר. מהו דתימה? היית אומר, עובד כוכבים, בכלל לא רוצה להתגייר, זה חוב בשבילו, בהפקר אני חלי, הוא מעדיף להישאר בהפקרות שלו, זה לא זכות לו להתגייר. דעקאי מלן, כי זה אנחנו ודאי יודעים, דעבד כנעני, ודאי זה חוב בשבילו להשתחרר. הוא מעדיף להישאר עבד, כי בהפקר אני חלי. הוא מעדיף לחיות בחיי הפקרות. ככה מובא במסכת גיטין דף י"ג. נוח לו להיות עבד ויהיה מותר בהפקר זימת השפחות, מהיות בן חורין להיות מותר בבת ישראל. דלא זיל עלי ולא שכיח עלי להפקרה. לא זולה לו ולא שכיחה לו להפקר, ככה רש"י מבאר. אז עבד כנעני, ודאי שזה לא זכות בשבילו להשתחרר ולהתגייר. אז אם כן היינו סבורים, אולי גם כל עובד כוכבים זה חוב בשבילו להתגייר. לכן כמשמלן רב הונה, דן מילי, מתי באמת נוח לו בהפקר וזה לא זכות בשבילו להתגייר? זה דווקא אדם שגדול, שגדל, אומר רש"י, במידות ההפקרות, וטעים ליב טעמא דאיסורא, הוא כבר טעם טעם של איסור. אבל כשהוא עדיין קטן, הוא עדיין לא טעם טעם של איסור, ודאי זכות הוא לא, ולכן הוא יכול, אפשר לגייר אותו, למרות שהוא עדיין לא בדעתו, למרות שהוא קטן. אז רב הונה אומר שגר קטן, שרוצה אימו שהוא יתגייר, אפשר לגייר אותו, מלאים אותו, נותנים לו לטבול על דעת בדין. למה מסייע לו? אולי נאמר שיש הוכחה לדברי רב הונה, ממשנה שלנו שאומרת, הגיורת והשבויה והשפחה, שנפדו ושנתגיירו ושנשתחררו, כשהם היו פחותות מבנות 3 שנים ויום אחד, כתוב שמה שהן נחשבות בחזקת בתולות. איך ייתכן גיורת, פחות מ3 שנים ויום אחד, כבר התגיירה? מה אליו? כי לא מדובר כמו דבריו של רב הונה. דתבילונו על דעת בדין. אתה רואה שאפשר לזכות יהודי, לזכות גוי, להתגייר, להיות יהודי. דוחה הגמרא, לא, זה לא ראיה. אולי אחא במאי עסקינא, במשנה שלנו מדובר שיש לו אבא. מדובר בגר שנתגיירו בניו ובנותיו אמו. שילדים סומכים על אביהם. דניחא לו במאי דאביד אבוהון, נוח להם במה שאבא שלהם עושה. אז אם כן, מהמשנה אין הוכחה לדברי רב הונה, אבל בכל אופן כך דעתו. שאפשר לגייר קטן, אפילו שעדיין הוא לא בדעתו. אמר על זה רב יוסף,
הגדילו, יכולים למחות. כשלקחת קטן והעברת אותו גיור, כי זה זכות בשבילו, כשהוא מגיע לגיל בגרות, אפילו אם אביו התגייר, והוא התגייר עם אביו, יכול למחות ולומר שהוא לא רוצה להיות גר. הוא יכול לחזור לסורו. פלאי פלאים. אומרת אותה גיורת למלמד של הבן שלה, יש לי סוד גדול. כשאני התגיירתי, כבר שני הבנים האלה נולדו, והם יכולים עדיין למחות. הם עדיין לא יהודים גמורים, הם לא ממש נחשבים גרים גמורים. אני פוחדת מאותו יום שהם יהיו בני 13 ויום אחד, ובית דין יקראו להם וישאלו אותם, ילדים יקרים, אתם רוצים להיות יהודים או שאתם רוצים להישאר גויים? אני פוחדת שהם לא יאמרו, מה? אנחנו לא יהודים? שמע, אנחנו צריכים את כל הדבר הזה. אני כל הזמן מתאמצת להמתיק להם את היהדות. שיראו את היופי של השבת, את היופי של המצוות, את הנעימות של קרבת השם. גם כשמאוד קשה לי. אני עושה את זה כשהם לא רואים, אני מתמודדת עם הקשיים, אבל מולם אני רק מראה את היופי. היא משתדלת להראות להם כמה היהדות זה דבר יפה. לצערנו הרב, גם בין יהודים, כשהילדים מגיעים לגיל להתבגרות, גם אם זה לא מותר, יש הרבה מהם שנסחפים. אחרי חברים, אחרי כל מיני כלים, שכל הזוהמה פתוחה ופרוסה שם. איך אפשר לתת לילדים שלנו את הכוח לקיים את ה"ובחרת בחיים", לעמוד בימי הבגרות, התבגרות, ולומר, אני רוצה להיות יהודי? העצה הטובה, להמתיק עליהם את היהדות, את התורה, את המצוות, את עבודת השם. ושכשיבוא איזה נער מנוער ויאמר לו, בוא נלך לכאן, בוא תראה כאן, יבוא להסיט אותו מדרך התורה חלילה, הוא יהיה חזק ואיתן בדעתו ללכת בדרך השם. בכל אופן, אומר רב יוסף, הלכה, קטן שהתגייר, כל מה שהוא קטן, הוא גר, על דעת בדין. נוח לו במה שאביו עושה. אבל כשהוא גדול, הוא יכול למחות, לא רוצה להיות גר. נשאר נוכרי. מקשה אביי, מהמשנה שלנו, עת ואביי, המשנה אומרת, הגיורת והשבויה והשפחה שנפדו ושנתגיירו ושנשתחררו, פחותות מבנות 3 שנים ויום אחד, כתובתן 200. אתה נותן להם כתובה 200 זוז. אדם מתחתן עם גיורת, אם התאלמנה או התגרשה מבעלה, קבלת 200 זוז. למה אתה נותן את הכסף הזה? אולי כשהיא תגדל, היא תמחה, ולא תרצה להיות גיורת, איסר קלט החגדי לא יכולים למחות? יאבין על הכתובה? אתה נותן לה כתובה, ובסוף דאז לה, שתגדל, היא תמחה על הגירות, ואכלה את הכסף שהיא קיבלה בכתובה בגויותה? אתה רואה לכאורה שהיא לא יכולה למחות, נשארת גיורת. תרץ את הגמרא, לא, באמת, רב יוסף, דבריו הם לא נסתרים מדברי המשנה. באמת היא יכולה למחות כשהיא גודלת. אבל לא נותנים לה את הכתובה, רק לכי גדלה.
כשתגדל נשלם לה את הכתובה. נאמר, אפילו אם הוא גירש אותה, לפני שהיא גדלה, לא ייתנו לה את הכתובה עד שהיא תגדל ונראה שהיא רוצה להישאר גיורת. שואלת הגמרא, לכי גדלה, נמי, אולי אחרי שתקבל את הכסף ממחיה ונפקה, אולי אז תמחה בגירות ותצא. עונה הגמרא, לא, פה כבר לא יכולה. ברגע שהיא גדלה, כבר הייתה גדולה, והיא הסכימה לגירות, היא כבר נשארת בת ישראל לכל ימיה. כיוון שהגדילה שעה אחת ולא מחתה, שוב אינה יכולה למחות. ואם היא תמחה בגירות, היא נחשבת בת ישראל, שפשוט מסירה מעליה עול מצוות, אבל היא נשארת בת ישראל, מומרת. מביאה הגמרא קושייה נוספת. את הקושייה הראשונה שאל את רב יוסף, תלמידו אביי. כעת מטיב תלמידו השני של רב יוסף, רבה. מקשה עליו קושייה ממשנה בהמשך המסכת. פרק השלישי, תחילת הפרק השלישי, שנקרא פרק אילו נערות, בדף חפתת. הפרק פותח, אילו נערות, שאם הם נאנסו, המענס צריך לשלם קנס, 50 שקלי כסף. אילו נערות שיש להם קנס. הבעל הממזרת, שההורים שלה התחתנו באיסור, שחייבים עליו קרת, אז היא נחשבת ממזרת. ועל הנתינה, זה הגבעונים שהיו מהחיבי, אחד מהאומות שהיו בארץ ישראל, שנצטוו לא תחיה כל נשמה, באורמה הם הגיעו ליהושע בן נון, כשהוא בא לכבוש את הארץ, כאילו הם באים מארץ רחוקה, וגיירו אותם על ידי האורמה שהם הערימו, ואז כשגילו את אורמתם, נתנו אותם נתינים, שיהיו חוטבי עצים ושואבי מים למזבח ולישראל, ובהמשך גזרו עליהם שלא יבואו בקהל. ואף על פי כן, יש להם כנס. והלקוטית, כשמלך אשור הגלה את עשרת השבטים מארץ ישראל לפני חורבן בית ראשון, אז שומרון היה שומם. אז הוא הביא במקום אלה שהיו גרים שם, מאומות העולם. אחת האומות היה הקוטים. הקוטים האלה התגיירו. כאן משמע שזה גירים. הגירות שלהם הייתה גירות אמת. יש דעה שסובבת שהגירות הייתה לא גירות אמת. וכן, הבעל הגיורת ועל השבויה שנפלה לשבי לאומות העולם שהשתחררה משם ועל השפחה שהשבויות נפדו, הגיורות נתגיירו ושהשפחות נשתחררו והן היו פחותות מבנות 3 שנים ויום אחד ונאנסו, יש להם כנס. אפילו גיורת נערה יש לה כנס של מאנס, והיא אמרת, רב יוסף, שגיורת שהתגיירה, כשהיא גודלת יכולה למחות, הגדילו יכולים למחות, איך נותנים לה את הכסף? יבינן לכנס דהז לה כשתגדל ותמחה בגירות ואחלה בגיותה? תרץ את הגמרא, נכון שמגיע לכנס, לא ניתן לה את זה רק לכי גדלה. שואלת הגמרא גם כאן, לכי גדלה נמי ממחיה ונפקה, אולי תמחה בגירותה והיא תצא להיות גויה. ואחרי שהיא קיבלה את הכסף, תרצת הגמרא לא, אחרי שהיא כבר גדלה, כיוון שהיא גדילה שעה אחת, ולא מחתה בזה שהיא התגיירה, שוב אינה יכולה למחות. ומתמחה היא נשארת בת ישראל שעוברת על מצוות. טוב, אם כן, היה כאן שתי קושיות על רב יוסף. קושיה אחת של אביי, שהוא הקשה מהמשנה שלנו שכתוב על גיורת שמקבלת כתובה. וקושיה השנייה של רבה, מתחילת פרק אילו נערות, שמקבלות כנס של מאנס. למה כל אחד הקשה קושיה ממשנה אחרת? מה הסיבה שהבאיה לא אמר כמו רבה מהמשנה של כנס של מאנס? עונה הגמרא, כי הוא יכול לתרץ הטעם, אתה יודע, כנס היינו טעמה, מה הטעם שגם אם היא תאכל את זה בגויותה, אפילו אם נאמר שבאמת היא יכולה למחות, אתה יודע למה נותנים כנס? בשביל שהוא שעשה פה דבר של איסור, היינו תמה שלא יהיה חוטא, נזכר להיות פטור מהכנס. אולי זאת הסיבה שנותנים את הכנס הזה, אפילו שבאמת היא יכולה למחות ולהיות גויה בחזרה. עדיין אין מכאן ראיה שהיא לא יכולה למחות. ולמה רבה לא אמר כמו אביי, למה הוא לא הקשה מהמשנה שלנו פה לעניין כתובה שנותנים לגיורת? אומרת הגמרא, הוא יענה, כתובה היינו תמה שתקנו לה, אפילו אם היא יכולה לך, אם אנחנו חוששים שהיא יכולה לחזור בה,
לחזור בה מהגירות ולחזור להיות גויה, בכל זאת תקנו לה כתובה כל זמן שהיא גיורת. למה? כי כשאדם מתחתן, חכמים רצו שזה יהיה דבר רציני. שלא תהיה קלה בעיניו להוציאה. לכן כל זמן שהיא לא מחתה, לא מוכה בזה שהיא התגיירה, היא נחשבת גיורת וצריך לתקן את התקנה הזו. אומרת המשנה, הגדול, שהוא יותר מבין 9 שנים ויום אחד, שהוא ראוי לביאה, שבעל הקטנה, הכוונה שהיא פחותה מבת 3 שנים ויום אחד, רש"י כותב, שאין ביאתה ביאה שערי בתולי החוזרים, אז אם כן, יש כאן מצד אחד, היא עדיין בתולה. מצד שני, היא כן נבהלה. אף על פי כן, היא נחשבת בתולה, ואם מישהו אחר יתחתן איתה, אחר מכן, היא מקבלת כתובה 200. מקרה נוסף, וקטן, פחות מ9 שנים ויום אחד, שאין ביאתו ביאה, שבעל הגדולה, הכוונה, יכול להיות שאפילו יותר קטנה ממנו, רק שהיא יותר מ3 שנים ויום אחד, שהיא כבר ראויה לביאה. בכל אופן, כשהיא נבהלה, היא כבר לא נחשבת בתולה יותר, שאין בתולותיה חוזרים. כאן, לפי דעת רבי מאיר, עדיין כתובתה 200, וחכמים, יש דעה בגמרא שהם סוברים כאן גם, כמו במקרה הבא, שהיא כבר לא נחשבת בתולה וכבר הכתובה שלה מנה, אם מתחתנת עם מישהו אחר. מקרה שלישי, הוא מוקט עץ, כותב רש"י, שנתקע לעץ באותו מקום ולכן אין לה בתולים. זה לא בדווקא עץ, כמובן, זה לא על ידי אדם. אז היא, לפי דעת רבי מאיר, כמו שני המקרים הראשונים, כתובתן 200, אם מתחתנת עם מישהו אחר, דברי רבי מאיר. וחכמים אומרים על המקרה השלישי של מוקט עץ, שמכיוון שהיא כבר לא בתולה, כתובתה רק מנה. עכשיו לגבי המקרה השני של קטן בין פחות מ9 שנים ויום אחד, שבאה לגדולה שהיא יותר מבת 3 שנים ויום אחד, יש ויכוח בגמרא האם גם על אחת כזאת נאמר שלפי דעת חכמים כתובתה מנה. מקרה נוסף, בתולה, אבל מה? שניסית, כבר היה נישואין, אז למה נקראת בתולה? כי היה שמועה שהיא לא נבעלה, למרות שהיא ניסית, משהו, היא לא נבעלה בסוף. אף על פי שהיא בתולה, אבל מכיוון שהיא ניסית, אם לאחר מכן התאלמנה או שהיא גרושה או שבעלה מת בלי בנים והיא נפלה לאיבום לפני אחיו ואחיו חלץ לה והיא כעת חלוצה, כיוון שזה מן הנישואין, אז אנחנו אומרים שמכיוון שהיא נכנסה לחופה היא הופכת להיות בחזקת בעולה. אין אפוטרופוס להוכיח שהיא עדיין בתולה ברגע שהיא נכנסה לחופה. ולכן, כשאדם מתחתן איתה, למרות שיש אנשים אומרים שהיא עדיין בתולה, עדיין היא כבר נחשבת בעולה וכתובתן מנה. תחייב לה בכתובה כמו שאר אלמנה, רק 100 זוז. מדובר פה שהוא לא שאל אותה אם היא בתולה. והיא לא אמרה שהיא בתולה, אלא התחתן איתה בסתם, בלי לדבר על הנושא הזה, היא בחזקת שהיא כבר לא בתולה, והכתובה שלה זה 100 זוז. ומכיוון שהיא בחזקת שהיא לא בתולה, אז אם אחר כך הוא רואה שהיא לא בתולה, אין להם טענת בתולים, הוא לא יכול להפסיד את המנה שהוא יתחייב לה בכתובה אם מוצא שהיא לא בתולה. כיוון שסתם היא בחזקת שהיא באמת לא בתולה. הוא לא יכול להפסיד לה את הכתובה.
עוד אומרת המשנה, הגיורת והשבויה והשפחה, השבויות שנפדו, הגיורות שנתגיירו והשפחות שנשתחררו, אבל זה היה כשהם היו יתרות על בנות 3 שנים ויום אחד. אלה בחזקת שנבעלו. ולכן כתובתן מנה, 100 זוז. ומכיוון שבחזקת שהן לא בתולות, אין להם טענת בתולים. הוא לא יכול להפסיד את המנה גם אם הוא מוצא שהיא לא בתולה. אמר רב יהודה, אמר בשם רב. קטן, פחות מבית 9 שנים ויום אחד, שאין ביאתו ביה, הבעל הגדולה, עשאה מוקת עץ. ואם כן נמצא, שגם המקרה השני במשנה, של קטן הבעל הגדולה, יש ויכוח בין חכמים לבין רבי מאיר, אם הכתובה שלה זה 100 זוז או 200 זוז. שגם על זה חכמים אומרים כתובתה מנה, כי היא כמו מוקת עץ. מספר רב יהודה, כי אמרית כמי דה שמואל, כשאמרתי את הדברים האלה של רב לפני שמואל, אז שמואל חלק, הוא אמר מה פתאום? אין מוקת עץ בבשר אדם, כמו שרש"י מוסיף. ומכיוון שקטן אין ביאתו ביה, אז היא לא נחשבת בעולה, אז היא גם לא נחשבת מוקת עץ. טוב, אז אם כן יש ויכוח בין רב לבין שמואל על קטן שבא לגדולה, האם היא בחזקת בתולה או לא? לפי רב, לא. ולפי שמואל, כן בחזקת בתולה. איקא דמתני לה להשמעתא, יש כאלה שמביאים את הוויכוח הזה מפורש, באפי נפשה, בפני עצמה. לא קשור שרב יהודה אמר בהתחלה בשם רב, אמר את זה לפני שמואל ושמואל חלק, אלא פשוט ויכוח בין רב לבין שמואל. קטן פחות מבין 9 שנים ויום אחד, הבעל הגדולה, כיוון שביאתו אינה ביה, רב אמר עשאה כמוקת עץ, ולכן יש ויכוח בין חכמים לבין רבי מאיר, אם היא נחשבת כבתולה לעניין כתובת 200 זוז או לא, ושמואל אמר לו, אין מוקת עץ בבשר אדם, ולכן היא בוודאי נחשבת בחזקת בתולה. ועכשיו הגמרא מביאה איך כל אחד מבאר את המשנה שלנו, כי במשנה שלנו נראה שהוויכוח בין חכמים לרבי מאיר זה רק במוקת עץ. לכן מוטיב רב הושעיה. המשנה אומרת, גדול שבא על הקטנה, וקטן הבא על הגדולה, בשני המקרים האלה נראה שאין ויכוח שכתובתן 200. מוקת עץ, לפי רבי מאיר כתובתן 200 דברי רבי מאיר, וחכמים אומרים רק על המקרה השלישי, על מוקת עץ כתובתה מנה. משמע שהמקרה השני של קטן הבא על הגדולה, שפה הוויכוח בין רב לבין שמואל, האם כתובתה מנה, לפי דעת רבי, לפי דעת חכמים או לא, כאן משמע ש... לא, אלא כתובתן 200, כי רק לגבי מוקת עץ יש את הוויכוח. תרץ את הגמרא, אמר רבה, זה לא ראיה. אחי כאמר, אפשר לבאר את המשנה בצורה כזאת. גדול הבעל הקטנה, המקרה הראשון, בוודאי שהיא נשארת בתולה ולא כלום. למה? זה פחות מכאן, פחות מ3 שנים ויום אחד, שנבעלה, כנותנת אצבע בעין דמי, שדימה אחרת חוזרת במקומה, בתולותיה חוזרים. והמקרה השני, קטן הבעל הגדולה, קטן פחות מבין 9, שבעל הגדולה, שהיא יותר מ3 שנים ויום אחד, עשה מוקת עץ. ולגבי מוקת עץ גופה, יש ויכוח, פלוגתא דרבי מאיר רבנן. רבי מאיר סובר כתובתה 200, ורבנן סוברים כתובתה מנה. אמר רמי בר חמא, היה לנו במשנה ויכוח בין רבי מאיר לבין חכמים, לעניין אדם שמתחתן עם אישה, שהסיבה שהיא לא בתולה זה מחמת, שהיא מוקעת עץ באותו מקום. שלפי רבי מאיר כתובתה 200, היא נחשבת בתולה, ולפי חכמים כתובתה מנה, כי היא לא נחשבת בתולה. כל המחלוקת ביניהם מדובר כשהכיר בה. הוא ידע שהיא מוקעת עץ לפני שהיא קידש אותה.
דרבי מאיר מדמה לה, למוקעת עץ, לבוגרת, שגם היא קל ומקצת בתוליה. ואף על פי כן, כתובתה 200. מה זה בוגרת? שהיא בת 12 שנים וחצי, של סימני בגרות. שהיא בוודאי כתובתה 200. ורבנן מדמו לה למוקעת עץ לבעולה, שכתובתה מנה. אבל במקרה שהוא לא הכיר בה שהיא מוקעת עץ לפני שקידש אותה, דברי הכל ולא כלום. זה מכך טעות. הוא לא התכוון לדבר כזה. שואלת הגמרא, אמרת שהמחלוקת היא כשהכיר בה שהיא מוקעת עץ. שרבי מאיר אומר שהיא צריכה לקבל כתובה 200, למה? כי הוא מדמה אותה לבוגרת. המים מדמה לה לבוגרת. נדמיה לבעולה שכתובתה מנה. מתרצת הגמרא כי היא יותר דומה לבוגרת, למה? כי היא לא דומה לבעולה שהתאבד במעשה בידי האדם. לכן הכתובה שלה פחותה. לעומת זאת מוקעת עץ, לא התאבד במעשה בידי האדם. ודעת רבנן, שהם אומרים שבמקרה שאדם קידש אישה והוא ידע שהיא מוקעת עץ, כתובתה מנה כמו בעולה, כי הוא מדמה אותה לבעולה. עד מדמה לה לבעולה, נדמיה לבוגרת. למה לא מדמים אותה לבוגרת שכתובתה 200? את הרצת הגמרא הם סוברים שהיא לא דומה לבוגרת. כי הרי בבוגרת לא התאבד במעשה כלל. אז אפילו שקל הוא מקצת בתוליה, עדיין כתובתה 200. אבל מוקעת עץ, התאבד במעשה. לכן פוחתים מכתובתה. אז אומר רמי בר חמה, הוויכוח בין רבי מאיר לבין חכמים, ביחס למוקעת עץ, האם כתובתה מנה או 200? מדובר כשהוא הכיר בה שהיא מוקעת עץ. אבל אם הוא לא הכיר בה לפני שקידש אותה שהיא מוקעת עץ, לדברי הכל אין לה ולא כלום, זה מקח טעות. מקשה הגמרא, מטיב רב נחמן. שנה אומרת, אדם שהתחתן עם אישה מחזקת שהיא בתולה, והוא לא מצא לה בתולים. היא אומרת, מוקעת עץ אני, לכן מגיע לה כתובה. והוא אומר, אולי לא כי, אלא אולי דרוסת איש את, וזה מקח טעות. רבן גמליאל, רבי אליעזר אומרים, שהיא נאמנת. מוקעת עץ, מגיע לה כתובה, ומדובר פה שהוא לא ידע שהיא מוקעת עץ, רק אחר כך נודע לו, כמו שמוכח כאן. אז נדחו דבריו של רמי בר חמה, שאמר, שאם הוא לא יכיר בה, כולם מודים שהיא לא מקבלת בכלל כתובה. הרי כאן מדובר פה שאחרי החתונה הוא רואה שהיא לא בתולה, אז הוא טוען מה זאת אומרת, אולי זה דרוסת איש. היא אומרת לא, מוקעת עץ אני. ומאמינים לה שהיא מוקעת עץ, ולכן כמה היא מקבלת? היא מקבלת בכתובתה כמה שמגיע למוקעת עץ. יש לו ויכוח בין רבי מאיר לבין חכמים, אבל בכל אופן, אתה רואה מכאן שהיא נאמנת לומר שהיא מוקעת עץ, והוא לא ידע מזה לפני כן, ורק אחר כך זה נודע לו, וצריך לתת לה כתובה, אז איך אמר רמי בר חמה שברגע שהיא לא הכיר בה, לא נותן לה בכלל כתובה. אלא אמר רבה, בין במקרה שהיא הכיר בה, הוא ידע שהיא מוקעת עץ והתחתן איתה, ובין אם הוא לא הכיר בה. לפי דעת רבי מאיר, מוקעת עץ כתובתה 200, לפי דעת רבנן תלוי. אם הכיר בה שהיא מוקעת עץ, כתובתה מנה. אם לא הכיר בה, אין לה ולא כלום, כי זה מקח טעות. ומה שלמדנו במשנה, שאם יש ויכוח, הוא התחתן עם אישה, הוא לא יודע שהיא לא בתולה, ובסוף אחרי החתונה נודע שהיא לא בתולה, ויש ויכוח האם זה בגלל שהיא מוקעת עץ או לא, אז כתוב כאן שהיא נאמנת ומקבלת כתובה במקרה שלא ידע שהיא מוקעת עץ, והיא טוענת שהיא מוקעת עץ, על הצד שהיא באמת מוקעת עץ, שזה המקרה היחיד שבו היא בכלל תקבל משהו, בכל אופן היא מקבלת, זה כמו דעת רבי מאיר, שהוא סובר שאפילו אם הוא לא הכיר בה, כתובתה 200. רבה אומר עכשיו, שלפי דעת חכמים, אדם התחתן עם אישה, ורק אחרי החתונה נודע לו שהיא הייתה מוקעת עץ, הוא לא הכיר בה לפני כן, ולא כלום. זה מקח טעות, הוא לא חייב לתת לה כתובה בכלל. אומרת הגמרא, והדר בי רבה מהי. רבה חזר בו. אומרי כעת מהלך שלם, בסופו של דבר רבה אומר את דעתו, ומוכח מדבריו שהוא סובר שאפילו אם אדם לא ידע שהיא מוקעת עץ וזה נודע לו אחרי החתונה,
הוא חייב לתת לה כתובה. דתניא ברייתא. וכאן אנחנו עוברים לנושא חדש, ורק בסופו נראה שבאמת לפי דעתו של רבא, גם אם אדם מתחתן עם מוקת עץ בלי שהוא ידע שהיא מוקת עץ, חייב לתת לה כתובה. כיצד הוצאת שם רע? התורה אומרת, בעל שאחרי החתונה מוציא שם רע על אשתו שהוא לא מצא לה בתולים, אם הוא שיקר צריך לתת 100 כסף, ואם זה אמת, האישה חייבת סקילה. למה? כי אם הוא לא מצא לה בתולים, הרי יכול להיות שהיא זינתה אחרי שהיא התקדשה, כי הרי בזמן המשנה, אדם היה מקדש אישה בתולה, והיה ממתין 12 חודש עד הנישואין. ואם נמצא שהיא זינתה בתוך אותם 12 חודש עם מישהו אחר, הרי הייתה אשת איש, כי הרי התקדשה לפני כן. הדין של ארוסה שזינתה, כמובן ארוסה שקיבלה קידושין, לא סתם סגרו שידוך, קיבלה קידושין בסקילה. איך הולך הסדר? אם הבעל בא לבית הדין ואמר לחמיב, אבא של אשתו, פלוני, לא מצאתי לביתך בתולים. אם יש עדים שאחרי שהיא התקדשה, היא זינתה תחתיו. אומרת הברייתא, יש לה כתובה מענה. מיד הגמרא מקשה קושיה עצומה. אם יש עדים שזינתה תחתיו, כתובה היא מקבלת. בת סקילה היא, התורה אומרת. אלא אחי כאמר, אם יש עדים שזינתה תחתיו, אחרי שהיא התקדשה, ממיתים אותה בסקילה. אבל, אם יתברר שזינתה, לפני שהוא קידש אותה, מעיקר כשהייתה פנויה, אז מכיוון שכשהיא התקדשה היא לא הייתה בתולה, יש לה כתובה רק מנה. ואמר רב חייא בר אבין, אמר בשם רב ששת, הברייתא הזאת אומרת, שאם אדם כנסה בחזקת בתולה, זאת אומרת בזמן הנישואין, בזמן החופה, היא הייתה בחזקת בתולה, ונמצאת בעולה, הוא לא יכול לטעון, סליחה, זה מקח טעות, אני חשבתי שזה בתולה, אם זה לא בתולה, לא רוצה בכלל. לא. יש לה כתובה מנה, כמו נושא בעולה. הוא מטיב רב נחמן, הקשה על רב ששת. משנה אומרת, הנושא את האישה בחזקת שהיא בתולה. ולא מצא לה בתולים. יש ביניהם ויכוח. היא אומרת, מי שהרסתני, באמת זה היה, אבל זה לא היה שהיא זינתה, אלא נאנסתי. והיא נשואה, היא מקודשת לא לכהן, ואם היא לא מקודשת לכהן אלא לישראל, היא לא נאסרת עליו אם זה היה באונס. היא אומרת לו שהמזל שלו גרם, זה כמו אדם שזרה שדה ונסתחפה שדהו, אז הוא הפסיד. אבל כיוון שבזמן הקידושין היא הייתה בתולה, כתובתה 200. והוא אומר, לא כי, אלא עד שלא הרסתיך, היא כבר נאנסה. והיה מקחי מקח טעות, אז לא מגיע לה כתובה 200. מה כן? לכאורה נראה, לית לה כתובה כלל, אפילו לא מנה. אז איך רב ששת אמר, שבמקרה שמתברר שלא הייתה בתולה, בזמן הקידושין, יש לה כתובה מנה. ואמר לו רב חייא בר אבין, לרב נחמן, איך אפשר לדייק את הדיוק הזה במשנה כמו שאתה מדייק? הרי רב אמרם, וכל גדולי הדור יתווה, אם ישבו, כי אמר רב ששת להשמטה. מה שמקודם אמר רב ששת, שהוא הביא את דברי הברייתא, שאיתה פתחנו מה שהוכחה שרבא חזר בו וכולי, דתניא, כיצד הוצאת שם רע, בא לבית דין, והוא אומר לחמיב, לא מצאתי לביתך בתולים. אז אם בסופו של דבר מתברר שזינתה לפני האירוסין, יש לה כתובה מנה. ועל זה אמר רב חייא בר אבין, אמר בשם רב ששת. אתה יודע שכשרב ששת אמר את השמועה הזאת, היה רב אמרם וכל גדולי הדור היו שם. והוא אמר ככה, שמהברייתא הזאת אנחנו יכולים להוכיח, שאם אדם נושא אחת שהיא בחזקת בתולה ונמצאת שלפני הקידושין היא כבר הייתה בעולה, אנחנו לא אומרים שזה מקח טעות והיא לא מקבלת כתובה בכלל. אלא מקבלת כתובה כמו אחת שלא בתולה, כמו באולם, מקבלת כתובה מנה.
וקשיה לו, וכל אלה ששמעו את הברייתא הזאת, הביאו את הקושייה מהמשנה שאתה עכשיו הבאת. שכתוב, הנושא את האישה ולא מצא לה בתולים, ויש ביניהם ויכוח. היא אומרת שהיא נאנסה אחרי הקידושין, ומכיוון שאחרי שהיא כבר התקדשה, רק אז היא נאנסה, זאת אומרת, בזמן הקידושין היא הייתה בתולה, אז זה שהיא נאנסה זה ההפסד שלו, נסתחפה שדהו, זה המזל שלו, הוא צריך לתת לה 200. והוא טוען, לא, שכבר לפני שהיא התארסה, לפני שהיא התקדשה היא כבר הייתה בעולה, וזה מכך טעות. והקשו מהמשנה הזאת, איך אתה אומר שכתובתה מנה? הרי כאן משמע שזה מכך טעות. רב ששת תירץ להם, שאני, מה אם מכך טעות נעמי? מ-200, שהיא לא מקבלת כמו בתולה, אבל מנה ודאי שהיא מקבלת, היא תלה. ואיך את, רב נחמן, מדייק במשנה הזאת, ואמרה, תלת לכלל, שמהמשנה הזאת משמע שלא מקבלת בכלל. ואמר רבה, הוא אומר כמו דברי רב נחמן. נכון שרב אמרם וכל גדולי הדור הבינו את המשנה בצורה שהם הבינו. אבל מפורש במשנה משמע כמו שאמר רב נחמן. מאן דכמותיו, רב נחמן שהקשה על רב ששת, שפיר כמותיו, הקשה טוב. כשכתוב במשנה מכך טעות, בכוונה לגמרי משמע. שהיא לא מקבלת בכלל כתובה, הוא התכוון לבטולה, אז אם לא בטולה, לא רוצה בכלל. ואלא לפי דבריהם של רב נחמן ורבה, שבמשנה משמע שהיא, לא, שהיא התברר שבזמן הקידושין היא בכלל לא הייתה בטולה, אין לה כתובה בכלל, קשי האח, הברייתא שהבאנו, והדר בי רבה, שבה פתחנו, מניין לומדים שרבה חזר בו, מכל העניין שהוא אמר שלפי חכמים, אם הוא לא הכיר בה זה מכך טעות, אז התחלנו שם עם הברייתא, כיצד סדר הוצאת שם רע, אם הוא בא לבית דין, והוא אמר לחמיו, לא מצאתי לביתך בתולים, אז אם בסופו של דבר מתברר שהיא זינתה לפני האירוסין, הברייתא אומרת, יש לה כתובה מנה. הוא התחתן עם בתולה, מתברר שהיא בכלל לא הייתה בתולה. למה יש לה כתובה מנה? יכולה לסותר את דברי המשנה. תריץ ואימא האחי. תרץ את הברייתא בצורה כזאת. אם יש עדים שזינתה אחרי האירוסין תחתיו, ואם כן, היא הייתה אשת איש, הרי קיבלה קידושין, היא נענשת בסקילה. אם היא זינתה לפני הקידושין, ואם כך חזמי כך טעות, זינתה מעיקרה, אין לה ולא כלום, כמו שמדויק בדברי המשנה. ואם היא נמצאת שהייתה מוקת עץ, והוא לא ידע מזה, רק אחרי החתונה זה התברר, אז אומר רבה, יש לה כתובה מנה. מוקת עץ כתובה מנה? לפי דעת חכמים. זאת אומרת שלפי חכמים, מוקת עץ, אפילו אם הוא לא הכיר בה, כתובתה מנה. קרי לכפי רבי מאיר, מוקת עץ, כשלא הכיר בה, כתובתה 200. אם כן רואים שרבה חזר בו ממה שהוא אמר שלפי דעת חכמים, אם הוא לא ידע שהיא מוקת עץ, רק אחרי החתונה זה התברר, היא לא מקבלת כתובה בכלל. והרב עודה אמר לרבנן, אם אדם מתחתן עם אישה והוא לא הכיר בה שהיא מוקת עץ, רק אחר כך זה נודע לו, אמרת שלפי דעתו אין לה ולא כלום מהכתובה, איך כאן הוא אומר שהיא מקבלת מנה, אלא שמע מנה הדר בי רבה מהאי, שהוא אמר שלפי חכמים, אם הוא לא ידע שהיא מוקת עץ, ורק אחרי החתונה זה התברר, הוא אמר שהיא לא מקבלת בכלל כתובה, אנחנו רואים שלא, הוא חזר בו, אלא, אין הבדל אם הוא הכיר בה שמוקת עץ לפני החתונה או שלא הכיר בה. לפי דעת רבי מאיר, מוקת עץ, כתובתה 200, לפי חכמים, מנה. תנו רבנן, ברייתא. כנסה ראשון לשום נישואין. אדם מתחתן עם אישה, נישואין. ויש לה עדים שלא נסתרה. זאת אומרת, זה, בעצם אנחנו מדברים על המקרה שדברנו במשנה, רק שבמשנה אמרנו שאישה שניסית ונתעלמנה מן הנישואין, אבל ידוע שהיא בתולה, והבן אדם מתחתן איתה, בכל זאת היא לא מקבלת כתובה 200 אלא מנה. כאן יש תוספת, יש עדים שלא נסתרה איתו. היא נעמי, יש עדים שנסתרה איתו ולא שעתה כדי ביה. אז אם כן, יש כאן חורה עדים שהיא בתולה. בכל זאת, היא לא נחשבת בחזקת בתולה, ובעלה השני, אין השני, אם הוא לא מצא בתולים, הוא לא יכול לטעון טענת בתולים. הוא לא יכול לומר שזה מכך טעות, שהרי מכיוון שהיא ניסית לראשון,
הרי כנסה הראשון, יש לשון של אחד הראשונים, אין אפוטרופוס שברגע שהיא נכנסה לחופה, אין אפוטרופוס שהיא לא נבעלה. אבל ברגע שהיא ניסית, היא כבר לא בחזקת בתולה יותר. גם יש עדים, לא מאמינים לעדים האלה. ברגע שהיא נכנסה לחופה, היא בחזקת שהיא כבר לא בתולה, ולכן הוא לא יכול לטעון, אמרו לי שהיא בתולה. לא, מכיוון שהיא ניסית לראשון, היא התעלמנה ממנו, כעת אם היא ניסית למישהו אחר, היא כבר לא בחזקת בתולה, והוא לא יכול לטעון שזה מקח טעות אם הוא לא מצא לה בתולה. אמר רבא, רבא למד מהברייתא הזאת, זאת אומרת, הברייתא אומרת שאם יש עדים שהיא לא נבעלה לראשון, והוא התחתן איתה על דעת שהיא בתולה, אפילו אם נמצאת בעולה, השני לא יכול לטעון שזה מקח טעות להפסיד אותה את כל הכתובה, אלא מקבל את כתובה כמו בעולה מנה. הוא רוצה ללמוד מכאן שאם אדם כנסה בחזקת בתולה, נסע אותה בחזקת בתולה, ונמצאת בעולה, בכל מקרה, גם אם היא לא ניסית לראשון קודם, סתם, אדם מתחתן עם אישה בחזקת בתולה ונמצאת בעולה, זה לא נקרא לגמרי מקח טעות, אלא יש לה כתובה כמו אחת שהיא לא בתולה, מנה. ככה למד רבא. רבשי אמר, זה לא המקרה שמדברים עליו. יכול להיות שבעלמא, סתם אדם שמתחתן עם אחת בחזקת בתולה ונמצאת בעולה, לעולם אימא להחלט לכלל, זה מקח טעות, היא לא תקבל בכלל כתובה. ושני אחא, כאן המקרה של הברייתא, אתה יודע למה השני לא יכול לטעון שזה מקח טעות? שהרי כנסה ראשון, הרי ניסית לראשון. ברגע שניסית לראשון, היא כבר בחזקת שהיא נבעלה. שואלת הגמרא, בסדר, אבל אתה רואה שיש עדים. יש עדים שהיא הייתה בתולה. אפילו שהיא ניסית לראשון. ואחרי זה התקדשה לשני, וניסית לשני, ומתברר שהיא לא בתולה, בעולה. מתי קרה השינוי הזה? הרי כשניסית לראשון יש עדים שהיא עדיין הייתה בתולה. והוא נפטר, היא עדיין הייתה בתולה. עכשיו, מתברר שהיא בעולה. מתי זה קרה? וניחוש שמה, אחרי שהתקדשה לשני, תחתיו זינתה מרצון ונאסרת עליו. אמר רב שרבי, לא יכול לדבר כזה. דובר פה שעשה מה שנוהגים בזמננו לעשות. גדון שקידש ונסע, בא לאלתר. זאת אומרת, לא יכול להיות שמהקידושין עד הנישואין, היא זינתה עם מישהו אחר. ואיקא דמתנא לה מתניתין, יש כאלה ששנו את דברי האמוראים על המשנה. אדם שנושא אישה בחזקת שהיא בתולה, אבל אותה בתולה היא כבר הספיקה להיות אלמנה או גרושה או חלוצה מן הנישואין. היא הייתה ניסית למישהו אחד, אבל ידוע שהיא לא נבעלה לו, אלא עדיין בתולה. והתאלמנה, התגרשה או שקיבלה אפילו חליצה כבר מאחיו. אבל מכיוון שהיא כבר ניסית לאחר, כתובתן מנה. והיא לא בחזקת בתולה, לכן אין לה טענת בתולין. שואלת הגמרא, בתולין מן הנישואין, איך היא משכחת לה? איך ייתכן? הרי היא ניסית, בדרך כלל זה הכוונה שהיה ביה. אומרת הגמרא, לא, כגון שנכנסה לחופה לשם ביה ולא נבעלה בסוף. על זה אמר רבא, זאת אומרת, אתה רואה כאן מקרה שהיא בחזקת שלא נבעלה, כשמשנה מדברת על זה, והוא נסע אותה על דעת שהיא לא נבעלה אלא בתולה. אם נמצאת בעולה, יש לה כתובה מנה, ככה אומרת המשנה. מכאן תוכיח שגם במקרה שהיא לא הייתה נשואה לאחד והתאלמנה ממנו וניסית לשני ומתברר שהיא, היא ניסית לשני בחזקת שהיא בתולה והתברר שהיא בעולה, לא רק במקרה כזה כתובתה מנה, אלא אפילו אחת שהתחתנה פעם ראשונה, כנסה בחזקת בתולה ונמצאת שהיא בעולה, זה לא נקרא מקח טעות לגמרי, אלא כתובתה לפחות מנה. וגם על זה רבשי דחה ואמר, לא, לא למה אם הלך בעל מאדם שנושא אישה פעם ראשונה, שהיא ניסית פעם ראשונה, אם היא בחזקת בתולה, בסוף היא נמצאת בעולה, לית לה כתובה כלל. זה מקח טעות. ושני אחא, למה במשנה, כשהייתה נשואה לאדם אחד וידוע שאין, שלא היה, שהיא לא הייתה, לא נבעלה לו, וידיין בתולה, והתאלמנה או התגרשה ממנו, וניסית לאחר, אתה יודע למה שם, למרות שהיא הייתה בחזקת בתולה, בסוף נמצאת בעולה, היא מקבלת כתובת מנה, שני אחא, שהיא נכנסה לחופה אצל הראשון, והשני נסע אותה בחזקת שהיא נכנסה לחופה אצל הראשון, וכמו שאמרנו,
הראשונים אומרים שאין אפוטרופוס שנכנס לחופה שהיא לא נבעלה, גם אם העדים אומרים הם לא נאמנים, וגם במקרה של המשנה הרי גם אין עדים, אלא רק יש חזקה כזאת, יש קול כזה. וגם כאן הגמרא מקשה, אז מה נמצא אם כן? שידוע לנו שכשהיא ניסית לראשון היא לא נבעלה, אלא הידיים הייתה בתולה. והיא ניסית לשני והוא מצא שהיא בעולה. ניחוש, ליחוש שמה תחתיו זינתה, אולי אחרי הקידושין היא זינתה, וגם כאן אמר רב שרביה, כגון מדובר כאן שהשני קידש ומיד בא לאלתר, אז לא יכול להיות שזינתה עם מישהו אחר אחרי הקידושין. אומרת הגמרא, הלשון הראשון, איתו פתחנו את העמוד בדף י"ב עמוד א', מאן דמתנא לה, מי שמביא את הוויכוח בין רבא לבין רבא שהיא הברייתא, שבברייתא נאמר שאישה ניסית לבעל אחד ויש שני עדים שלא נבעלה לו, והיא ניסית לשני בחזקת בתולה ונמצאת בעולה. אומרת הברייתא שיש לה כתובה מנה, ועל זה רבא מוכיח למקרה רגיל שאדם נושא אישה בחזקת בתולה, פעם ראשונה שהיא ניסית, נמצאת בעולה, שגם כן כתובתה מנה, ועל זה רבא שאומר לו, זה לא ראיה, יכול להיות שבדרך כלל זה נחשב מקח טעות. חזקת בתולה ונמצאת בעולה, מקח טעות. רק כאן, היא הרי הייתה נשואה לראשון. אם הייתה נשואה לראשון, אז היא בחזקת בעולה. אפילו שיש עדים שהיא לא נבעלה. אז כל שכן המתניתין, שלא היה עדים שהיא לא נבעלה, ודאי שרבה שידחה ויאמר, שזה לא דומה למקרה, שבו אדם נושא אישה בחזקת בתולה ונמצאת בעולה. ומאן דמתנא לה, לפי הלשון השני שלמד את הוויכוח רבא ורבא שהיא המתניתין, שרבא לומד מהמשנה שהאישה שהייתה נשואה לאחד, וידוע שהיא לא נבעלה לו, אין עדים. ונתעלמנה ממנו וניסית לשני בחזקת בתולה ונמצאת בעולה, אומרת המשנה שיש לה כתובה מנה. אומר רבא, גם אם אישה ניסית פעם ראשונה בחזקת בתולה ונמצאת בעולה, יש לה כתובה מנה. ורבא שהיא דוחה, לא, זה לא ראיה. מכיוון ש... במשנה היא הייתה בחזקת בעולה, למה? כי ניסית לראשון, הייתה נשואה לראשון. אין עדים שהיא לא נבעלה לו. זה חוד שדווקא שם שאין עדים שלא נבעלה לו, לכן היא בחזקת בעולה כשהיא ניסית לראשון והתעלמנה ממנו. אבל הברייתא שרבה שהיא לא דחה מפורש את הראיה. יכול להיות שעל הברייתא הוא לא ידחה את הדחייה הזאת. בברייתא כתוב, אישה שהייתה נשואה לבעל הראשון, ויש עדים שלא נבעלה לו, והוא מת, והתעלמנה ממנו, וכעת היא בחזקת בתולה על פי עדים. אז הברייתא אומרת, שאם היא ניסית לשני, בחזקת, על פי עדים בחזקת בתולה, ונמצאת בעולה, יש לה כתובה מנה. כאן רבה שהיא, יאמר שזה שונה לגמרי מהמשנה. משום דמציה אמר לה, אני הייתי אומר שהבעל היה יכול לומר לה, נא העדים סמיכי. אני שמחתי על שני העדים שהיא בתולה. ועל דעת זה התחתן איתה ונמצא מכך טעות. זה ממש דומה לאדם שמתחתן עם אישה פעם ראשונה שהיא בחזקת בתולה. והברייתא אומרת שזה לא נקרא מכך טעות. אלא כתובתה מנה. אז אם כן, מהברייתא הזאת אפשר להוכיח, לפי הלשון השני, כן יהיה אפשר להוכיח שאפילו אם אדם מתחתן עם אישה פעם ראשונה בחזקת בתולה ונמצאת בעולה, עדיין יהיה לה כתובה מנה, ועד כאן דף י"א.